אז כמו שכבר הבנו, העולם שלנו משתנה. הפיתוח כבר לא נראה כמו פעם. הדרישה היום משוק העבודה ממפתחים היא בעצם לעבור אבולוציה. לא עוד כתיבת קוד לבד, אלא שיתוף פעולה אמיתי עם הבינה המלאכותית. לכן אנחנו פה כדי להזמין אתכם לצאת איתנו למסע. המסע האישי שלכם אל דור הפיתוח הבא. נלמד איך לשלב כלים, מתודולוגיות ויכולות בינה מלאכותית בצורה הנכונה ביותר לסביבת העבודה שלכם. בשלב הראשון נבין מה זה בכלל LLM, מה זה פרמטרים, שכבות נוירונים ושרשרת מחשבות. נלמד איך לבחור את המודל הנכון למשימות השונות. נכיר את המושגים RAG ו-MCP, נשווה ביניהם ונבין מתי נכון להשתמש בכל אחד מהם. לבסוף נעמיק ב-MCP, נראה איך הוא משנה את הדרך שבה אנחנו עושים וייב קודינג היום, ואיך לבנות MCP משלנו ל-API שאנחנו חושפים אותו. אז זה הזמן לצאת למסע, שבעצם ייתן לכם את היסודות הנדרשים כדי באמת לשלב בתהליכי העבודה שלכם את עולם הווייב קודינג. אנחנו נבין, ניישם ונתפתח ביחד. תצטרפו אליי וניפגש בקרוב.